ניתנת לסיווג על פני הבימה הצפופה והרוחשת של הסיפורת הישראלית. בלתי ספיגה, סביגה צרויה של לב. לפני שהכתיבה של צרויה חורגת חזק, מוטה וסוטה מכל קטגוריה שבמקומותינו אוהבים לקטגר. זאת לא ספרות רגש, וזאת לא ספרות שכל, וללא רומנים היסטוריים, וזה לא ולא ולא ספרות נשים, אם יש דבר כזה בכלל. מי שמחפש ספרות כזאת לא בא למקום הנכון כאשר הוא פותח ומעלעל אל העמוד הראשון בספריה של צרויה של לב. מפני שלצרויה יש תכונות סיפר ותכונות לב ותכונות שכל אחרות לגמרי. ואם נקרא להם נשיות או גבריות או אנדרוגיניות או יחוויס, לא אמרנו דבר וחצי דבר. אולי יש תכונה נשית שצרויה הכותבת מצטיינת בה, אבל זוהי תכונה נשית שרק אנחנו הנשים ברובנו יודעות עליה, וזה נוגד את הדימויים הכלליים. ואני מדברת על קפדנות יוצרת. והדגש הוא על קפדנות ואפילו קפידה. וכל מי שנכנסה פעם לחדר מבולגן יודעת בדיוק על מה אני מדברת. ויש איזו קפידה בכתיבת צרויה, שהיא קפידה שחלטנית במובן שהרבה גברים שאני מכירה ואוהבת לא יודעים במה דברים אמורים כלל וכלל. מפני שצרויה היא מסדרת גדולה של סצנות כאוס, והיא גם בנאית גדולה. קודם כל, צרויה שלו, בעיניי הקוראת הזאת, היא בנאית גדולה מאוד של פסקאות. ואל תכעסי אם אני אומר שבעיניי את הבנאית הגדולה ביותר של פסקאות מאז שמואל יוסף, עגנון. צרויה בונה פסקה לתלפיות, ואז עוד פסקה ועוד פסקה, קיר משיק לקיר, אבל מה שנוצר זו לא שכונה של בתים בנויים לתלפיות, מפני שצרויה שלו מיטיבה לבנות בקפידה גדולה, בדקדקנות של פרט לפרט, איי חורבות. צרויה היא המספרת הגדולה, הבנאית הגדולה של איי חורבות, אם תרצו של אתרים ארכיאולוגיים. אם מישהו אי פעם ירצה לבנות מן היסוד, מן המסד השבור אל התפחות המתקלפות, תל ארכיאולוגי, שיקרא לי צרויה. אבל זה קפדני, אבן על אבן. וכאשר היא לא מותירה אבן על אבן מחיי נישואים או מחיי אהבה, היא עושה את זה בקפדנות שבנאים בני זמננו יכולים רק להתקנא בה. יכולתי להכביר מילים, אולי אני עוד אתפתה לעשות את זה בהמשך, אבל אמרו לי שזמננו קצר עד מאוד, ולכן לא אצטט לכם את שתי הפסקאות שמסומנות כאן אצלי, שבנויות בעיניי לתלפיות, ורק אומר לכם שהתנך ופרקי אבות והמשנה והתלמוד ותנאים וספרות חכמים ועברית של ההשכלה ועברית מודרנית ועברית עוד יותר מודרנית ועברית פוסט מודרנית שזורות להפליא בתוך איי החורבות הבנויים לתלפיות שבכתבי צרויה שלו. וזה לא עניין עצבי וליבתי ומשברי ושרירותי והרוח נושבת עם רגש נשי לאשר תנשוב, אלא
זהו עניין מושכל וקפדני של מומחית עד קצות אצבעותיה. ארכיאולוגית משחזרת של רגשות אנוש. ועל כן אני אוהבת כל כך את צוריה כקוראת, והסיבות שמפניהן אני אוהבת כל כך את צוריה כאדם תישארנה בינינו, לפחות לפי שעה. ספרה הראשון של צוריה שלו, ספר שירים, מטרה נוחה לצלפים, יצא לאור בשנת 1988, וזכה במקום הראשון בתחרות המשורר הצעיר, שארגנה הקרן על שם רון אדלר. בשנת 1993 התפרסם הרומן רקדתי עמדתי, ואחדים בינינו וגם אחדות בינינו כבר סימנו את הרומן הזה כמטרה נוחה לצלפים עניני טעם. אחר כך ב-1997 פרצה צרויה אל התודעה הלאומית וגם הבינלאומית עם חיי אהבה, ובשנת 2000 בעל ואישה, ובשנת 2001 ספר ילדים נפלא בעיני ילדיי, ילד של אימא, ובשנת 2005, בשנה שעברה, כמעין השלמה לטרילוגיה או לטריפטיכון השלוי, הרומן טרה שבו אנחנו עוסקים היום. ועוד רגע לפני שנזמין את צרויה לבמה, אני מוכרחה לספר שכאשר אני מסתובבת בגרמניה ובכל מקום שאני מגיעה, צרויה כבר הייתה שם לפניי, ואני מדברת על החיים בישראל ונורמליות ואנומליות, ואנשים ומזכירים את צרויה שלו ואומרים לי, איך הגברת שלף יכולה לכתוב על דברים כל כך אוניברסליים, כמו בעל ואישה, חיי אהבה, ורומנים, ובגידות, וגירושים, וחרדות, וקנאות, ובדידות, במזרח התיכון, מה פתאום הדברים האלה והמזרח התיכון? ועל כך אני עונה את אשר אני עונה, לא עלה אתכם כעת, אבל נדמה לי שכולם יודעים על מה ולמה ספרי צרויה נוסקים מן המזרח התיכון, שבו הם מעוגנים טוב כל כך, אבל עוגן עומק, בערך 3,000 שנה, אל הקורא האוניברסלי. אני רוצה לספר לכם, קודם כל, כמה נעים לי להיות כאן בחברת כל כך הרבה מטפלים. אין מקצוע שקרוב לליבי יותר מהמקצוע שלכם, עד כדי כך שאני לפעמים מצטערת על שלא נעשיתי פסיכולוגית או עובדת סוציאלית בעצמי. היו לי דווקא תוכניות כאלה בנעוריי, ולכן בחרתי לשרת בצבא כמש"קית ת"ש, אבל אני זוכרת שחוויתי אז בעיקר את ההזדהות ואת חוסר הישע מול הבעיות שנתקלתי בהן. אני זוכרת את עצמי ממררת בבכי מול חיילים מופתעים שמנסים לספר לי על קשיים ובעיות משפחתיות. עד כדי כך שהם נאלצו לפעמים להרגיע אותי שהמצב שלהם הוא לא כל כך חמור כמו שהוא נראה בעיניי. יכול להיות שגיליתי כאן מבלי משים איזו שיטה טיפולית פרדוקסלית. אבל בסופו של דבר חששתי שאין לי מספיק כוחות ופניתי לכיוונים אחרים. כך נשארתי בעצם עד היום מין מטפלת לא ממומשת שמנסה את כוחה על יצירי דמיונה, על דמויות ספרותיות, וגם להן לא תמיד מצליחה להביא תועלת. אולי משום כך אני הכי שמחה ונרגשת לשמוע מקוראים שהספרים שלי עזרו להם באופן תרפויטי כמעט, להבין משהו על עצמם, על חייהם או להתמודד עם בעיות, כי אז אני חווה לרגע משהו מהסיפוק שאתם אולי חווים לנוכח טיפול שעולה יפה. מצד שני, אני עדיין מרגישה לפעמים את אותו חוסר ישע ואפילו בהלה כשפונים אליי אנשים בעקבות הקריאה בספרים ומבקשים ממני עצות כאילו הייתי מומחית לאהבה או לזוגיות. נשים שהבעלים עזבו אותן, נערות באמצע החיים,
לפעמים גם גברים אחרי פרידה שואלים אותי מה לעשות, ואני מוצאת עצמי מגמגמת, כי הרי אין לי כלים לעזור באמת, והתיאוריות הפסיכולוגיות מוכרות לי באופן חלקי ביותר, וגם בכתיבה אני נוטה יותר להעלות שאלות ופחות להשיב עליהן. אבל אנחנו אמורים לדבר כאן על אהבה, ולמרות שאני ממש לא מומחית לאהבה, ויש כמה וכמה אנשים שיכולים להעיד על כך, חלקם אפילו יושבים כאן באולם הזה. אני אנסה לספר לכם איך אני כותבת על אהבה, ואיך אני רואה את היחסים והקשרים הזוגיים אצלי בספרים, איך מתגבש ספר, איך נולדות הדמויות. רק לפני כן אני אקדים ואומר עוד אזהרה קטנה, ולא מתוך צניעות או הצטנעות. מבקר ספרות חשוב אמר פעם שרוב הסופרים אינם מבינים בספרות יותר משמבינות הציפורים בחקר העופות, ושהם האחרונים שיכולים לדבר על עבודתם, כי גם אם הם יודעים בערך מה הם ניסו לומר, הידיעה הזאת מערפלת את ראייתם באשר למה שהם באמת אמרו. ולכן אני רוצה שתדעו שכל מה שאומר כאן היום הוא רק עוד ניסיון של ציפור לספר משהו על הנדודים שלה, שאולי הם בכלל מקריים לגמרי, ולהציע איזו פרשנות שאינה מחייבת יותר מכל פרשנות של כל אחד מכם, ואולי אפילו פחות. הכותרת שבחרנו לדברים האלה היום הייתה כתיבה על אהבה, אפשרי ובלתי אפשרי, ואכן בכל השיחות והרעיונות אני נשאלת על אהבה ועל זוגיות, אבל לפעמים אני תוהה ביני לביני, האומנם זה באמת העיקר. לפני כמה זמן קראתי אצל קלריס ליספקטור, סופרת הברזילאית הנפלאה, את השאלה מה הנושא שהכי מעניין גברים, והיא משיבה נשים. ומה הנושא שהכי מעניין נשים, והיא משיבה גברים. אבל אני דווקא מאמינה שגם אם זה נראה כך אצלי בספרים, זו בעצם טעות אופטית כמעט. כי הגבר או האהבה הוא תמיד תרופה שמחזיבה, אשליה שמתנפצת, ובסופו של דבר נותרת תחושה של אקראיות דווקא לגבי הסוגיה הזאת, עד שנדמה שאולי בעצם זה לא משנה עם מי הגיבורה של הרומן תחיה בסוף, כי הכל הוא בסופו של דבר עניין של החלטה, של עמדה פנימית. כל השאלות הקדחתניות על אהבה שמעסיקות את הגיבורים ואולי גם את הקוראים במהלך הקריאה הולכות ומתפוגגות לקראת סוף הספר. אז איך יראו חיי אהבה של יערה מחיי אהבה? האם אודי ונעמה מבעל ואישה יחזרו בסוף? ומה יקרה עם אלה מטרה? האם היא תוכל להחזיק מעמד במשפחה החדשה? נדמה שבסופו של דבר, אחרי כל הטלטלות, אולי זה בעצם כבר לא כל כך משנה. אני זוכרת אחרי שיצא חיי אהבה, היו קוראים שהתלוננו באוזניי, למה קראתי לספר חיי אהבה, כשבעצם אין שם בכלל אהבה. היו קוראים שהרגישו מרומים וטענו שהכותרת מטעה, כי זה לא נקרא אהבה, היחסים המופרעים האלה בין יערה ואריה. והאמת שאני בסתר ליבי יכולתי להבין אותם, למרות שכמובן לא התכוונתי להטעות. בסופו של דבר, גם בחיי אהבה וגם בספרים שבאו אחר כך, נקודת המוצא היא תמיד היחיד ולא הזוג, האדם, האישה המספרת, נפש סוערת ומסוכסכת, שמטילה את עצמה ואת עולמה הפנימי על המציאות. ובעולם הזה בעצם אין הרבה מקום לאהבה. אבל הייתי רוצה למדוד איתכם קודם להתחלה ולא להקדים את המאוחר. הייתי רוצה לדבר קודם על כתיבה ומשם להגיע לאהבה, כי בעצם כתיבה על אהבה אינה שונה מכתיבה על כל נושא אחר, אינה יותר או פחות אפשרית. אז איך בכלל מתחילים לכתוב? מתי מחליטים שזה הדבר שרוצים לעשות? ומה בקודם, הכתיבה או ההחלטה? תמיד כשאני פוגשת סופרים, אני שואלת אותם את השאלה הזאת, וגיליתי שהתשובות מגוונות כמעט כמספר הנשאלים. הסיפור שלי הוא אולי הפשוט ביותר, כי התחלתי לכתוב מיד כשלמדתי את האלף-בית, כשהייתי ילדה קטנה, ומכאן שלא מדובר בהחלטה ברורה ומודעת, אלא במהלך כל כך טבעי, כמעט כמו נשימה. לטוב או לרע, בעצם לא הספקתי לבחור בכתיבה,
כי הכתיבה הפכה לחלק מרכזי מהזהות שלי בשלב כל כך מוקדם שאני כבר כמעט לא זוכרת קיום בלעדיה. מצאתי את עצמי כותבת שירים ארוכים וקודרים, חלקם עוד שמורים איתי, על חתולים וכלבים שהחיים התאכזרו אליהם. אלה היו בעצם קינות אינסופיות על בעלי חיים שנדרסו, שנעלמו, שחלו, והכתיבה הייתה כנראה דרך להתמודד עם האובדן, ויחד עם זה היא גם נמשכה אליו, העצימה אותו, מצאה בו עניין ספרותי. תהליך הכתיבה הוא בעיניי אחת התעלומות המקסימות ביותר, ולמרות שאני כאמור כותבת כבר הרבה שנים, הוא עדיין מסתורי בשבילי, ואני גם מעדיפה להשאיר אותו כזה. אני זוכרת כשהייתי ילדה קטנה, אהבתי מאוד את הגשם, והייתי מחכה לו במסירות נפש כל הקיץ. בכיתה ב' או ג' למדנו בבית ספר איך מתאדים המים והופכים לעננים ואיך נוצר הגשם, ואני זוכרת שחזרתי הביתה בוכה ומיואשת, ואמרתי להוריי שאני מפחדת שיותר לא ירד גשם לעולם, כי הבנתי איך הוא נוצר. עד כמה שזה נשמע אינפנטילי, כך בעצם אני עדיין מרגישה לגבי תהליך הכתיבה, שאם אני אבין באופן יותר מדויק איך הוא מתרחש, הוא עלול להיפסק. אני אוהבת לשבת מול המחשב בבוקר, בלי לדעת בבירור מה אני מתכוונת לכתוב, ופתאום לראות את המסך מתמלא, שורות נכתבות, סיפורים נקשרים זה לזה, כאילו יש בפנים איזה באר מסתורית שאין לי מושג מה היא מכילה ומתי היא תתייבש, אבל ממנה עולים דמיונות ודמויות, דימויים ומראות, זיכרונות והרהורים, סיוטים ותקוות, והכל יחד יוצר בסופו של דבר את הספר. אי הידיעה הזה כרוך גם במתח, כי נדמה שכל יום מחדש צריך לברוא יש מאין, לחולל איזה נס קטן, ולפעמים נדמה שאין במה להאחז כשהתהליך הוא כל כך לא מודע. כשכתבתי שירים זה היה אפילו יותר חריף. השורות היו נכתבות כמעט מאליהן, כמו איזה מתנה מהשמיים, וכל פעם הייתי בטוחה שזהו השיר האחרון. לא ידעתי מה עליי לעשות כדי שזה יקרה שוב, והייתי פשוט מחכה כמעט חסרת ישע לרגעים האלה של ההשראה. כשהתחלתי לכתוב פרוזה, למדתי כמובן להקפיד יותר גם על מידה מסוימת של תכנון מוקדם, וגם על שעות עבודה קבועות ורצופות, אבל אני עדיין מאוד מאמינה בהשראה, באותו ריכוז עמוק, דמוי חלום כמעט, שמלווה את תהליך היצירה. אולי זה לא ניכר מספיק בספרים שלי, אבל האמת היא שזה תהליך מאושר, למרות המתח והספקות. זה תהליך מענג של חופש מוחלט, של התרגשות מתמדת, חוויות רגשיות עמוקות, מפגשים עם דמויות שעצם היותן ובדויות לא מפחית מהתוקף שלהם עבורי. זה תהליך של הרגעים מנצח את חוקי הטבע, כי הוא מאפשר לי גם לשנות את העבר וגם להקדים את העתיד, ובכוח ההזדהות והדמיון הוא מאפשר לחיות חיים כפולים בלי לסכן שום דבר. כל פעם אני מופתעת מחדש להיווכח איך בלי לצאת מהבית, בלי לצאת מהחדר, אפשר לעבור טלטלות רגשיות, אפשר להתאהב, להתאבל, לממש פנטזיות, אפשר להיות אדם אחר. החיים האלטרנטיביים האלה עשויים להיות שונים באופן קיצוני לעתים מן המציאות, כמו למשל כשכתבתי את חיי אהבה, שהוא ספר נועז ואירוטי, בשעה שהייתי מטופלת בתינוק שרק נולד, על כל הכרוך בזה, חיתולים והנקה ותשישות, בהוויה שהיא לא במיוחד רומנטית או אירוטית. כשכתבתי את חיי אהבה, התנסיתי לראשונה בסוגיית השליטה על הדמויות ועל העלילה, במאבק הכוחות המוזר בין היוצר ליצירתו. אני חייבת להודות שבעבר, כשהייתי שומעת סופרים שמתוודים על היעדר שליטה בגיבורים שלהם, הייתי מפקפקת כאילו שמעתי בדיה ספרותית, עד שזה קרה גם לי. הגיבורה המקורית של חיי אהבה הייתה בכלל אישה כבת 40, שניצבת בפני פרשת דרכים בחייה, ונזכרת לרגעים באותה התאהבות אובססיבית בגבר מבוגר שהתרחשה הרבה שנים קודם לכן. כתבתי אותו בגוף שלישי, והתרכזתי בחייה של אותה אישה בהווה, כשמדי פעם צץ ועלה סיפור ההוא שעדיין העסיק אותה.
רק אחרי 70 עמודים בערך הבחנתי שאותו זיכרון ישן, שבכלל לא נועד להיות במרכז, שלא ייחסתי לו חשיבות רבה, הולך ומשתלט לי על הספר. הגיבורה השתוקקה לעסוק רק בו. הפרקים שדנו בהווה הלכו והתקצרו, הלכו והחבירו, וההתאהבות האובססיבית של יערה באריה נעשתה יותר ויותר דומיננטית. בסופו של דבר ויתרתי, זנחתי את התוכנית המקורית ונתתי לעצמי להיסחף, ממש כמו יערה, אחרי היחסים ההם. ורק כשהגעתי לסוף הספר, חזרתי להתחלה וכתבתי אותה מחדש. הייתי צריכה כמובן למחוק עשרות עמודים ולכתוב התחלה שונה לגמרי, אבל זה המחיר ששילמתי בשמחה, כי זהו בעצם המחיר שמשלמים על חופש. כי כשלא מעוניינים להיצמד לתוכנית מדוקדקת, כשרוצים להשאיר מספיק מקום להפתעות ומספיק פתיחות להתפתחויות, צריך להיות מוכנים לזרוק לפח עשרות עמודים או לכתוב פרקים שלמים מחדש. אני מאמינה שעדיף כך, לפחות בשבילי, כי נדמה לי שכשמתכננים מראש כל פרט, התהליך נעשה הרבה פחות מסעיר. בספרים הבאים התופעה הזאת חזרה, אמנם באופן פחות דרמטי למזלי. גם בבעל ואישה וגם בטרה מצאתי את עצמי סוטה מהתוכניות. בטרה למשל רציתי מלכתחילה לעסוק במשפחה החדשה שמורכבת משברי משפחות שהתפרקו. הנושא הזה העסיק אותי גם בגלל שזו התמודדות חדשה יחסית בחברה שלנו, התמודדות שמסמלת חופש ושחרור, תקווה וחידוש, אבל עלולה גם להעצים באופן קיצוני את המתחים, להטיל עומס כמעט בלתי נסבל על היצור השברירי הזה שנקרא אהבה. התעסקתי הרבה במשפחה החדשה, בכל מיני שאלות שהיא מעוררת, על היכולת של אנשים להשתנות, על מידת ההצדקה לפרידה, ועד כמה האושר תלוי בבן הזוג. אבל במהלך הכתיבה הבנתי שבעצם המשפחה הראשונה חשובה לא פחות מהמשפחה השנייה, כי היא לעולם תטיל עליה צל כבד. והבנתי שתהליך הפרידה חשוב בעצם יותר מתהליך בניית המשפחה החדשה. וכך הגעתי אל אותה משפחה שנייה רק לקראת סוף הספר, אחרי דרך מאוד ארוכה. את כל ההרפתקאות האלה אני חווה בדרך כלל בשלב הראשון של הכתיבה. השלב הראשון הוא לגמרי פרוע, מאוד אינטנסיבי. שם זו באמת הטריטוריה של ההשראה. אני משתדלת לתכנן רק בקווים מאוד כלליים את המהלכים והדמויות ולתת לדברים לקרות ולהתפתח עם הכתיבה. בשלב הזה אני מרשה לעצמי מותרות כמו לא להחליט. אם יש התלבטות בין כמה סצנות או כמה מילים, אני פשוט אכתוב את כולן ואדחה את רוב ההחלטות לשלבים הבאים. אני כותבת לעצמי אין סוף הוראות וגם הערות, לעתים מעליבות. רק בסוף הטיוטה הראשונה אני מתחילה להכיר את הספר, אולי גם להבין משהו ממנו, ואז מתנהל איזה טקס סמוי של העברת השליטה מן הדמויות אליי, או אם תרצו מן הלא מודע אל המודע. הספר מונח לפניי כמו איזה גוש בצק, כמו קערה שכל החומרים נשפכו לתוכה, ללא סדר וללא מיון, אבל הם כבר שם והם לא בורחים, ואפשר ללוש אותם כך או אחרת. הם כבר יותר ממושמעים, ואני כבר פחות חרדה. יש לי כבר יותר אמון בהם ובעצמי. בטיוטות הבאות אני מוסיפה ומוחקת, משפצת ומלטשת. כל פעם מנסה לרדת לפרטים יותר קטנים של שפה וסגנון. התמונה הולכת ומתחדדת. הסוגיות נעשות יותר ויותר דקות. עד הטיוטה האחרונה, שבה אני מוצאת את עצמי מתחבטת באופן אובססיבי בין פסיק לנקודה, כאילו כל גורלי וגורל הספר תלוי בכך. בשלב הראשון של הכתיבה, המשימה היותר תובענית בשבילי היא בניית הדמויות, יותר מאשר העלילה, כי אני בדרך כלל מנסה לשבץ דמויות מסובכות בעלילה שהיא פשוטה יחסית. כשאני בונה את הדמויות אני מרגישה לפעמים כמו ציידת. אני מתבוננת באנשים סביבי, בדמויות מקריות, בוחנת תווי פנים, תנועות גוף, קווי אופי, מנסה להרכיב קלסטרונים חיצוניים ופנימיים שאולי ישמשו אותי בכתיבה. אני משתדלת להגיע אל הטיוטה הראשונה כשהדמויות כבר חיות ומוכרות,
אבל האמת שזו היכרות שטחית בהתחלה, כמעט כמו היכרות של בתי קפה או של רשימת תכונות, ורק עם הכתיבה הן הולכות ומתקרבות אליי.